אני אגיד לך מה הבעיה שלי עם ההורים היום. כולם יודעים כבר הכל. לכל הורי תכלס יש מידה מסוימת של ידע כזה או אחר, או כבר נחשף פעם או פעמיים להבנה שמסכים, ובמיוחד תוכניות אלימות, מעלות את הסיכוי להתנהגות אלימה ואגרסיבית של הילדים. הם כבר יודעים שעונשים זה כזה אאוט ולא חינוכי, ותכלס גם לא עובד. ובכל זאת, מעט מאוד מההורים בשטח יודעים איך לפעול ומה לעשות אחרת ברגע האמת, ואז הם חוזרים למה שהם יודעים, מכירים ומורגלים אליו, וזה מעגל שאני נשבעתי ברמה הנשמתית לעזור לרפא. בשביל זה פתחתי את מועדון ההורים, בשביל זה יש לי תוכניות שונות, החל מ-5 שקלים בחודש ועד ל-300 שקלים בחודש, כדי לתת לכל הורה את המענה שהוא צריך במסגרת שתוביל אותו בהתחייבות לתוצאות. אז אם נמאס לך מהלופ המטופש הזה שכמעט כולנו נמצאים בו, ובא לך אחת ולתמיד לא רק לדעת בראש מה צריך לעשות, ובתכלס בפועל לא לעשות את זה, אלא גם תכלס להצליח לעשות דברים נכונים ברגע האמת, תכתבי לי כאן ואני אבדוק מולך איזה תוכנית הכי מתאימה לך ולתוצאות שאת מחפשת.